ערב טוב לכם מאצטדיון המושבה, שבוע טוב, ברוכים הבאים. התמונה הנפלאה הזו מהרחפן שלנו כאן בדרבי של פתח תקווה, דרבי של גביע הטוטו של מחזור ראשון, דרבי של חימום לקראת העונה שהולכת ומתקרבת, הקרב הראשון העונה הזו על מלאבס. אוהדי הפועל פתח תקווה ואוהדי מכבי פתח תקווה מאוד מאוד רוצים לנצח. עכשיו הזדמנות להגבהה נוחה מאוד מהאגף הימני, הנה ההזדמנות של איתן ורד, והבעיטה המסיימת של שטיין. היה לו כל כך הרבה זמן לעשות משהו אולי פחות יפה אבל יותר יעיל. כדור הקרן עולה גבוה והנגיחה של תשיירה. הנה כדור הקרן, קץ מרחיק, הנה הבעיטה! וואה! אם זה הולך למסגרת זה יכול היה להיות נהדר. רוצים לראות את דנצר, בואו נראה עכשיו את ההזדמנות הזו. עוד מסירה אחת, והנה רז שטיין! ועוד הזדמנות לרז שטיין! והכדור הזה יוצא החוצה, הצלה טובה מאוד של רובי לבקוביץ'. ההזדמנות של המשחק, דווקא להפועל פתח תקווה. עכשיו תבוא הקדמה לתוך הרחבה. או, יש זה טעות בהגנה! ב-1-0! עכשיו בוא נראה מה אומר הכוון. שחקן מה הוא ראה? נאוי בנבדל. יש נבדל, אבל שאלה של מי? בוא נראה. נאוי, מספר 20. תשמע, העבירה בטוח לא הייתה פה. הוא יוצר את הכדור יפה, דואר קדימה, נותן לשטיין. שטיין עכשיו באחד על אחד, מאשר למרכז! אוי, איזה החמצה! הנה החמצת העונה, ורק התחלנו. וואו, איזו החמצה, איזה כדור מושלם, פשוט מושלם של שטיין. וזה צריך להיות ברשת. שריקת הסיום, 0-0 בדרבי של פתח תקווה, בדיוק כמו הדרבי האחרון של העונה שעברה. השחקנים עייפים ומותשים מ-90 דקות ראשונות של העונה.